אוקיי, זה המצב. ריכרד וגנר, אחד המלחינים החשובים ביותר בעולם המוזיקה הקלאסית. במדינת ישראל יש, לא חוק, אבל מעין מוסכמה כזאת שלא משמיעים את יצירותיו. האם זה מוצדק? האם זה לא מוצדק? מה הסיבות לכך? כדי לבדוק את הנושא הזה פניתי אל ידידי עירד עתיר, דוקטורנט למוזיקולוגיה, שעושה את הדוקטורט שלו על וגנר, וחשבתי אולי הוא יוכל לשפוך קצת אור על הנושא. עירד, אתה מסיים עוד מעט דוקטורט במוזיקולוגיה, ואתה עושה את הדוקטורט שלך על וגנר. נכון, ריכרד וגנר. ריכרד וגנר. על מה בדיוק אתה עושה את הדוקטורט? הדוקטורט עוסק בעצם ביהדות ובגרמניות שביצירות של וגנר. אתה אומר לאנשים וגנר, אז ישר אומרים וגנר היה נאצי. נכון, ובעצם לא יודעים שבכלל וגנר חי במאה ה-19, הוא חי בין 1813 ל-1883, שמי שיודע את התאריכים האלה זה בכלל 6 שנים לפני שהיטלר נולד. וגנר מת. וגנר נפטר 6 שנים לפני שהיטלר נולד. וגנר היו לו בהחלט גם דעות נגד היהודים, שזה יותר נכון נגד היהדות. נגד היהדות. מה זאת אומרת נגד היהדות? נגד הדת היהודית ונגד התרבות היהודית. ונגד התרבות של מה? לכל ההתבדלות, בוא נגיד, של היהודים כאיזשהו שבט או כאיזשהו עם בתוך העם הגרמני. וגנר התנגד להתבדלות של היהודים. נכון. הוא היה בעד אמנציפציה, בעד שילוב של היהודים בחברה הגרמנית. נכון. וכמו שהוא אמר בערוב ימיו, הוא גם אמר שאם הייתה לו הזדמנות לכתוב שוב על היהודים, הוא לא היה כותב נגדם שום דבר, אלא הוא בעצם, היהודים, מה שנקרא, התלבשו על הגרמנים בשלב מוקדם מדי, שהם עוד לא היו מוכנים לקבל את היסוד הזה לקרבם. כשאנחנו מדברים על אנטישמיות בדרך כלל, אנטישמיות גרמנית בפרט, בתחילת המאה ה-20, אנחנו מדברים על ניסיון להפריד את היהודים, לבודד אותם, להרחיק אותם, אבל וגנר, לפי מה שאתה אומר, נשמע לי שהדעות שלי זה פשוט הפוך לגמרי מזה. זאת אומרת, היהודים עצמם הם אלה שביטלו את עצמם. זה מה שהוא טוען. נכון. הוא גם אומר בסוף המאמר שלו, יש את המשפט המפורסם, שהוא אומר שזה, היו כאלה שהוא אומר, תאבקו למען, תיקחו את המאבק הזה, ותאבקו למענו כמונו, כלומר כמונו זה הגרמני, כן. ואז נהיה מאוחדים ודבר לא יפריד בינינו. היה לו קשר עם משה אס? בווגנר? הוא אפילו התחיל, הוא כתב לפניו דברים על העניין הזה של כל העם היהודי וכל מה שמסביב לזה, והעניין של הביטוי של גזע שהתחיל אז, שהתייחסו ליהודים כגזע ולא כדת. אתה אומר פה, וזה מדהים, שווגנר היה נגד היהדות, מה שקוראים היום יהדות גלותית, היהדות המתבדלת באירופה, ובעד יהודי חדש שמשתלב. נכון. לא רק... הוא היה בעד רפורמה של יהודים. לא רק זה, עכשיו אני, מה שנקרא, אתן לך עוד סוויץ' מאוד ענקי בראש, שזה גם קשור. הוא לא רק כתב נגד היהודים, היו לו גם דעות שליליות נגד הגרמנים. היו לו דעות שליליות נגד הגרמנים. בהחלט, הוא התנגד למיליטריזם. ללאומן הגרמני מספר אחת של התקופה היא. בהחלט. הוא התנגד למיליטריזם הפרוסי. התנגד למיליטריזם. כן, אפשר לקרוא את זה בכתבים שלו, וזה גם בא לידי ביטוי חלקית באופרות שלו. הוא התנגד, הוא היה נגד ניסויים בבעלי חיים. בוא'נה, הוא היה חתיכת היפי. בעד שילוב של היהודים, נגד מיליטריזם, מה? כלומר, הוא באמת רצה ליצור לא רק יהודי חדש, הוא רצה ליצור עולם חדש. אתה יוצר פה וגנר חדש, זה מה שאתה יוצר. גרמנים חדשים ויהודים חדשים שהתאחדו ביחד.
זה שהיטלר הריץ את המוזיקה שלו, היטלר הריץ את המוזיקה של וגנר, ולקח לפעמים את הדעות שלו ועיוות אותם, הוציא אותם מהקשרם, כמו שהוא עשה לא רק עם וגנר, למשל הוא עשה את זה גם עם ניטשה, הוא לקח את כל הרעיון של האדם העליון, הוא הפך את זה לגזע העליון, והנושא של דרווין, של ההישרדות של האבולוציה של המינים, כאילו שהחזקים שורדים והחלשים, אז מה, אז אנחנו גם צריכים להאשים את דרווין באותו דבר? יש כאלה שעושים את זה. אנחנו צריכים להאשים את ניטשה בזה? לא. אבל אנחנו גם לא צריכים להאשים את וגנר. גם הרצל הריץ את וגנר, נכון? בהחלט. וזה דבר שהרבה בכלל לא יודעים. הרצל עצמו היה מעריץ גדול של וגנר, הוא הלך לראות המון פעמים את האופרות שלו, זה היה בווינה. והוא התחבר עם הרבה מאוד מהפילוסופיות שלו לגבי היהדות, לגבי... גם, בהחלט, יכול להיות גם, הוא לא כתב על זה במפורש, אבל הוא כתב למשל שאת הספר שלו, מדינת היהודים, שזה הספר העבר, הוא לא יכול היה להמשיך לכתוב כאשר לא בערב שלא הוצגה אופרה של וגנר. מה אתה אומר? הוא גם שקל שיום אחד כשתוקם אותה מדינת יהודים, ההמנון שלה יהיה הפתיחה של האופרה של וגנר, טנהויזר. וואו. אוקיי. וגנר, אם אתה תדע עם כמה יהודים הוא היה בקשר במהלך החיים שלו, אתה תיפול. קודם כל הוא נולד. איפה הוא נולד? ברובע היהודי בלייפציג. ברובע היהודי. בקשר גם עם מוזיקאים. מוזיקאים יהודים. כמו למשל פליקס מנדלסון, שבצעירותו הוא העריץ אותו, והוא היה מיודד. האמרגן שלו, נוימן, היה יהודי. האמרגן של וגנר היה יהודי. כן. והמנצח, שהוא מינה, שהזכרתי קודם, הרמן לוי, איש המפתח בפסטיבל באירות בסוף, היה יהודי. היה יהודי והוא התעקש שהוא יהיה המנצח. כן. אז בוא נשמע קצת וגנר, בוא תשמיע לנו איזה משהו. אוקיי, למשל מרש החתונה מלוהנגרין. מרש החתונה? כן. בוא תשמיע לנו את זה רגע. זה וגנר. זה וגנר. וואו, אנשים לא יודעים. כמה אנשים יודעים את זה? כמה אנשים יודעים שזה וגנר? רק מי שמכיר את זה. עוד משהו שאולי מכירים? אוקיי, דיירת הוולקיריות, שזה קטע מאוד מפורסם שהשתמשו בו גם הרבה סרטים. זה מאוד ידוע, זה. אני זוכר אפילו היה איזה סרט עם מקס בני ששמו את זה. אז עכשיו אני באמת מבין למה כשאומרים על זה שאי אפשר לעסוק, שמתעצבנים על זה שאי אפשר להשמיע את וגנר בארץ, ואומרים על זה שאי אפשר לעסוק במוזיקה קלאסית בלי לעסוק בווגנר, אני מבין על מה מדברים. נכון. וזה באמת חבל. נכון, במיוחד שווגנר, אני רואה אותו כדמות, שוב, הרבה מעבר למוזיקאי. זה איש חזון של הרבה מאוד דברים. וכמו הרבה אנשי חזון אפשר להסכים, אפשר לא להסכים, נכון, והם שנויים במחלוקת, וזה גם מה שעושה אותם עוד יותר מרתקים. זה הקיצוניות של הדמות הזאת, וכביכול המחלוקות הרבות שמסתובבות עד היום סביב. אנחנו ניזונים כל הזמן ממיתוסים שהתרגלנו אליהם, ואנחנו לא טורחים לבדוק אותם. וכשאנחנו בודקים אותם, אז השאלה שלנו זה בדרך כלל אמת או שקר. מה שאני שם לב זה שברוב המקרים זה לא עניין של שחור ולבן, אמת, שקר, אלא פשוט איפשהו על התחום האפור. שזה שאנחנו מחפשים אמת או שקר, עובדים עלינו, אמרו לנו את האמת, זה גם איזשהו מיתוס באיזשהו מובן. בכל מקרה, זה מלמד אותנו עוד פעם שלא לסגור את האפשרויות, ותמיד להיות פתוח לשמוע את אולי מה שהתרגלנו לחשוב שהוא נכון, הוא בעצם לא נכון, או נכון חלקית, כי אנחנו יכולים לפספס משהו גדול שחבל לפספס אותו. זהו. Kill the rabbit, kill the rabbit, kill the rabbit.